במקום שבו אני עובד, אנחנו עושים תהליך רפואי שהוא בפני עצמו דבר פנטסטי. מגיעים לנו זוגות שרוצים להיות הורים, אבל הם יודעים שהם נשאים למחלה תורשתית, ולא איזה משהו קל. זה בדרך כלל ניוון שרירים מאוד קשה, פיגור שכלי. הם לא רוצים, מטבע הדברים, באופן הגיוני, שיוולד להם ילד עם מחלה כזאת קשה. אז אנחנו לוקחים ביציות מהאישה, זרע מהגבר, מייצרים עוברים בצלחת, וכשכל עובר הוא 8 תאים, אנחנו לוקחים תא אחד בודד, ועושים עליו בדיקה גנטית, מריצים עליו בדיקה גנטית, ויודעים, אפשר לדעת אם הוא חולה במחלה הזאת או בריא. וכמובן אנחנו נחזיר את העוברים הבריאים לרחם בשביל ההיריון. אבל אם ניקח את זה קצת אחד קדימה, אנחנו גם יכולים לבדוק עוד כל מיני דברים. למשל, קודם כל אם הוא זכר או נקבה. אוקיי? ואז מישהו יכול להגיד לי, טוב, אני רוצה רק בנים או רק בנות. ולפי קצב התקדמות המדע, בעוד לא הרבה שנים, אנחנו גם נוכל לבדוק אם העובר הזה, עוד לפני שהוא נכנס לרחם, יהיה בלונדיני עם עיניים כחולות או נמוך ושמן. אוקיי? זאת אומרת, ככל שאנחנו מתקדמים יותר, ככה אנחנו יודעים יותר, ואנחנו פשוט יכולים להנדס תינוקות, עוד לפני שהם נוצרו ממש. והדבר הזה מעורר המון המון תגובות מאוד קשות. אנשים מתחילים להגיד, טוב, אתם פה משחקים את אלוהים, אתם מתערבים לדברים שאסור לגעת בהם. ואני אומר, זה נכון, יש הרבה מאוד בעיות פילוסופיות ואתיות עם הסיפור הזה, אבל יש גם צד שני למטבע. אם בעוד כמה שנים אנחנו נוכל לדעת מהם הגנים ששולטים באינטליגנציה האנושית, נוכל להנדס תינוקות שיהיו הרבה יותר חכמים איתנו. נניח למשל שבעוד, לא יודע, 3 דורות נכפיל את ה-IQ של המין האנושי. הצאצאים שלנו יהיו הרבה יותר אינטליגנטים איתנו, יוכלו לפתור בעיות שאנחנו לא יכולים לפתור אותם, שאנחנו לא יודעים, לא מספיק חכמים לפתור אותם. זה דבר שיש בו פוטנציאל אדיר, לטוב ולרע. זה יכול להיות אסון, זה יכול להיות דבר פשוט מדהים. ובעצם, אם נחשוב על זה עוד קצת, בצורה קצת יותר עמוקה, זה גם יכול להיות השלב הבא באבולוציה של בני אדם. הרי מההתחלה אנחנו מתערבים בתהליכים אבולוציוניים. זה לא דבר חדש. פעם עשינו את זה עם מקל ואבן, היום אנחנו עושים במעבדה את זה, עם הפיפטור ועם המבחנות ועם כל הטכנולוגיה המתקדמת שלנו. זה נושא פשוט מרתק, ויש בו, הוא תומם בחובו המון סכנות והמון המון תקוות. תודה רבה.